טוב, שמע, אני מת. טוב. טוב. אוקיי, הנה עידן הוציא לי פה איזה משהו של גיקים, בוא נראה מה עושה לי. של המגה חנונים, יאללה, יאללה. יאללה. צ'י, יא ורדי. אחרי שמשחק המובייל 1v1 לול הפך לטרנד והשתלט על המדינה, היום הבאנו את נבחרת היוטיוברים והגיימרים שיצאו עם סקינים משלהם במשחק. הוספנו אליהם אורחים מיוחדים שכולכם מכירים, ואנחנו הולכים לשחק 1v1 לול במציאות. תקשיבו, הנה גם עלה עכשיו סרטון שבו אני השתתפתי בו, זה מבין ההפקות הכי מטורפות שראיתי בארץ, זה בעצם טורניר של יוטיוברים. אז אני הייתי עם דן, טקניק ודורו, ואתם לא מבינים מה קרה שם, תראו את התמונה פה. לכו, תחצו על הקישור, תראו את הסרטון, באמת סרטון טוב. משחק המובייל 1v1 לול הפך לטרנד והשתלט על המדינה, היום הבאנו את נבחרת היוטיוברים והגיימרים שיצאו עם סקינים משלהם במשחק, הוספנו אליהם